עכשיו אני אציג לכם את את האורח שלנו. אני I'm lucky man. מאוד lucky. לפני 15 שנה אני עברתי איזה מבחן ושלחו אותי לאורלנדו, ואני שמעתי את ההרצאה של שני האנשים האלה, הם עשו קורס, ועד היום אני מאופנה. למרות שיש לי קרחת ושלושה נכדים, עדיין אם יש לי איזושהי בעיה, אני מתייעץ איתם. אחד מהם ג'ון הרצנברג, השני יושב פה. דרור פלי הוא העורך שלנו היום, הוא מנתח איתנו שלושה ימים. עכשיו, דרור הוא Natural Innovator. אם אתם יודעים מי זה אליזרוב, אז אליזרוב של ימינו זה דווקא דרור. אני, כמו חשבתי בלילה, איך אני, מה אני אגיד לו על הדרור? אבל כל יום מה שאנחנו עושים, אמרתי, Mechanical Axis Deviation, קורה, זה איפה ש-Apex Deformity, כל החוקים שאנחנו מדברים בין המתמחים, כל העולם מדבר בקודים שהוא המציא בספר שלו, Principle של Deformity Correction, זה תנך של של ה-Deformity Correction. הוא לא רק מומחה ב-Limb Lengthening, אלא גם ב-Hip. היום אנחנו עושים פרץ תעבור אוסטיוטומי, פעם שנייה בארץ, שהוא ידריך אותנו. אין שטח שהוא לא שם את היד שלו, לא פרסם. יש לו יותר מ-300 מאמרים, שתי ספרים, הכי ידועים שיש בשטח. גם כשהיה ב-Private Praxis, אני חושב שהוא היה ארתופד הכי בולט ב-GBGS, עם הכי הרבה ציטוטים. פעם ראיתי בציטוטים שלו בכלל, ב-General, Pediatric Orthopedics, הוא מקום שני בציטוטים בכל העולם, בכל ההיסטוריה. אבל אין לי מה להגיד יותר, דרור, בבקשה. טוב, קודם כל, אני מבסוט מאוד להיות פה, לא פעם ראשונה שלי ברמב״ם, ואני כבר בא הנה מהימים של חורש וסודרי, שהיו מזמינים אותי כל הזמן, אפילו לפני ש... אני חושב שזה לפני שאתה היית פה, מה? שהייתי בארץ. כן. והתחלתי לבוא ארצה, אני גמרתי את ההתמחות שלי ב-85, את כל הפלושיפס, 87, ואני זוכר שזה אחד מהכבוד הכי גדול שקיבלתי, זה שהזמינו אותי לאיגוד האורתופדי ב-88-89, זה דבר גדול בשלי כצבר, שהזמין אותי ארצה. אז מאז אני בא ארצה, אני רק מקפיל לדבר אחד, היו מזמינים אותי ארצה, ואז היו מפרסמים שההרצאה תהיה באנגלית. לא באתי ארצה לתת הרצאות באנגלית. אני יכול לתת הרצאות באנגלית בכל מקום בעולם, אבל לא בארץ. אז בשלי זה, בהתחלה זה היה אתגר, אני חושב שזה עדיין אתגר, אבל זה כבוד גדול לתת הרצאה בישראל בעברית. אז אני, העברית שלי לא מצוחצחת, אבל אני אשתדל, פה ושם יחסרו לי כמה מילים, אולי אני אגיד באנגלית. עכשיו, מרק ביקש אותי לדבר קצת על ההיסטוריה של הערכת גפיים. והיסטוריה של הערכת גפיים, והאמת היא שזה היסטוריה של קיבוע חיצוני גם. דווקא היסטוריה מעניינת, ויש לי חלק בסיפור הזה, אבל זה ממש היסטוריה מעניינת. אני מתעסק בשטח הזה כבר 30 שנה, קצת יותר. התחלתי את הפרקטיקה שלי לפני 30 שנה, האמת היא שנכנסתי ל-external fixation 32 שנה. אז בואו נדבר על זה. אפשר להתחיל במאה ה-18, אבל נתחיל במאה ה-20, ועם למבות,
התחיל להשתמש בקיבוע חיצוני בשביל שברים. אז פה אתם רואים שהוא שם גם גבס וגם קיבוע חיצוני. האמת היא שהוא מבלגיה. האמת היא שאפשר ללכת קצת יותר מוקדם, והרבה אומרים שבארצות הברית היה הקיבוע החיצוני הראשון ב-1895, ואחד בשם קלייטון פארקהיל, שהיה כירורג שם, וזה המכשיר שלו. זה לא כל כך שונה מהמכשירים שאנחנו עכשיו משתמשים בהם. אז איך זה קשור להערכת גפיים? א', כשחוקרים את הערכת גפיים, הסיפור הראשון, הריפורט הראשון, בכתב, הערכת גפיים, זה ב-1521. וזה היה אחד שנלחם בין צרפת וספרד, באזור הפרוני, אני לא יודע על איזה צד הוא היה, ושבר שם את הרגל, וזה התאחה, אבל זה התאחה עם קיצור, וזה היה בולט. אז בשוק רואים את זה, זה מתחת לאור, והיה לו ככה, קוראים לזה ביונט, זה התאחה בצורה ביונט. והוא ביקש שישברו לו שוב את הרגל, ושיעריכו לו את זה, ושמו את זה באיזשהו מכשיר כזה, ומתחו לו את הרגל. והאמת היא שהוא מספר, זה דוגמה אולי הראשונה, של good result ו-bad outcome. בגלל שהוא אומר שקיבל את האורך, הוא היה מאוד מבסוט מזה, אבל אף פעם לא הלך שוב. Good result, קיבל את האורך, אבל bad outcome. אז זה ה-outcome study הראשון. בזמן המודרני, הריפורט הראשון על ערכת גפיים זה מאיטליה, מאחד בשם אלסנדרו קודווילה, שהוא התחיל שם את הריצולי אינסטיטוט, ואני חושב שהיה הראש הראשון של הריצולי אינסטיטוט בבולוניה, וזאת השיטה שהוא פרסם ב-1945, ב-American Journal Orthopedic Surgery, זה הג'ורנל שנהפך להיות ה-Journal Bone and Joint Surgery בעתיד. והם שמו מין תומאס ספלינט כזה, אתם רואים פה, זה לא מחובר לרגל, אין פה פין, ומין גבס, ופה היה פין שעבר בכף רגל, והאחות הייתה עוברת כל יום ונותנת לזה סיבוב. והיו שוברים את הרגל וזה היה מעריך את הרגל. והיו מחזיקים את הבן אדם בדבר הזה חודשים עד שזה התאחה. בזמן ההוא האינדיקציה הכי גדולה להערכת גפיים הייתה פוליו. פוליו וטוברקולוסיס. אז הוא פרסם את זה וזה נחשב first report של ערכת גפיים. עכשיו, אחריו בא פוטי, שמאוד מפורסם על הרבה ניתוחים, בעיקר בכתף, ופוטי פרסם ב-1921 להשתמש בקיבוע חיצוני עם לחתוך את העצם בצורה של Z כזה, ולהעריך את הרגל עם monolateral fixator כזה, והוא כותב, elongation can be affected only by osteotomy, זאת אומרת, אי אפשר להעריך בלי שבר, which however must be performed in such a way to facilitate the formation of the callus. זאת אומרת שהוא כבר הבין בשנות ה-20, לפני 100 שנה, שצריכים לעשות רגנרציה של הקלוס בזמן הערכה. והוא כבר הבין שהתדירות של הערכה וכל זה חשוב מאוד לפרוצדורה. עכשיו, אחרי זה אנחנו רואים בליטרטורה הרבה מאמרים. והנה אחד ב-1939, בדיוק כשמלחמת העולם השנייה התחילה, וזה מארצות הברית, מסן פרנסיסקו.
השתמשו שם במין semi-circular external fixator כזה. ומה האינדיקציות? פוליו. הנה דוגמה של פוליו שהעריכו אותה עם, עם הפיקסטור הזה. הנה עוד דוגמה. ואז תראו איך שבפמו היו שמים שוב פעם את התומס ספלינט הזה וכמה פינים פה, אז החלק העליון בכלל לא מקובע. אבל תראו איזה קלוס קיבלו. קשה להאמין. וזה, אני חושב שזה מקרה של, של טוברקולוסיס. הנה, עוד מכשיר זה 1932, מ-JBJS, פינקלסטין, ואתם רואים פה מין semi-circular, זה על המיטה יושב, ושוב פעם, האחות באה כל יום, נותנת סיבוב, וזה הערכה ליום. הנה אלן ב-1948, גם פרסם מאמר על bone lengthening עם המכשיר הזה שיושב על המיטה. הנה דוגמה של congenital short femur. אז גבס ועם פינים והכל. והנה ב-1952, והשתמשו במין מכשיר כמו של אבט, זה בסקוטלנד, והוא כותב פה, in his experience, the formation of callus was not inhibited by the lengthening process at any rate in children. זאת אומרת, בילדים אפילו, תעשה את זה מהר לאט, זה תמיד מתאחה. אז זה היה מצב עד 1952. בינתיים אין שום אליזרוף. אליזרוף נראה, עוד מעט התחיל בסביבת 51. אז הנה, בעולם המערבי, יש הרבה אנשים בשני קצוות האוקיינוס שמשתמשים בלים לנקטנינג כבר 50 שנה. הנה בשנה שאני נולדתי, 1956, פרסם אחד מסן פרנסיסקו, וזה הלארסן של לארסן סינדרום, experiences with lengthening of the femur over an intermedullary rod. פעם ראשונה שמשתמשים ב... קיבוע פנימי עם קיבוע חיצוני, עם מוט פנימי, עם הסמר, היו משתמשים ב-rush rod, בתוך הפמור, והנה, שוב פעם, זה מאוד פרימיטיבי, הקיבוע החיצוני הזה, עכשיו שיפרו אותו, שמו פין פרוקסימלי ופין דיסטלי, ורואים פה שהוא מעריך פה את ה-congenital femur, והוא שולט על הברך, עם פין בטיביה. למה? בגלל שבזמן הערכה ראו שאפשר לקבל נקע של הברך או של המפרק הירך, וזה היה קורה. ואם קוראים את המאמרים של בוסט, אתה יכול להסתכל על המאמרים שלי 50 שנים אחרי כן, הוא אומר אותו דבר. חיובי לחטוף את הפשלטה, חיובי לשלוט על הברך, כל הדברים האלו כבר הבינו לפני ליזרף. והנה, תראה מה זה. תראו מה זה. הנה רגנרציה. ולמה שמו את המוט הפנימית הזאת? זה כדי, אחד מהבעיות, בגלל שהקיבוע לא היה כל כך יציב, שלא יזוז. אז זה היה מתעקם, מתעוות, הכל. אז ככה זה שלט על העצם בצורה כזאת. והתחילו להשתמש ב-intermedullary nails עם הערכה. אני אראה לכם עוד מעט שאני פרסמתי מאמר ב-1997, כמעט 40 שנה אחרי בוס, עם כמעט אותו שם, lengthening over an intermedullary nail. עכשיו עם locking nails. אבל האמת היא שעשו את זה כבר בשנות ה-50. עכשיו, בסביבת 63, הגרמנים המציאו מכשיר יותר טוב, יותר יציב, ויותר פורטבל. וזה המכשיר של וגנר, שלא היית צריך לשבת יותר במיטה, אתה יכול להסתובב, וזה מחובר, זה גם קל לסובב את זה ביד. וכל
העריכו. ומה שמעניין, שהווגנר הזה, והוא היה חירוג מעולה, ממש חירוג טוב, והוא רצה לעשות את זה מהר. וזה אחד מהדברים שלא עשו ב-60 השנים לפני זה, הבינו שצריכים לעשות את זה לאט לאט. אז הוא רצה לזרז את הפרוצדורה, חתך את העצם, פתח אותה מיד סנטימטר. אז מיד אין לך שום מגע בין חלק אחד וחלק השנייה של העצם. אז עכשיו אתה מפחית את האפשרות שהעצמות יתחברו. נוסף לזה, הוא עשה 2 מילימטר ליום. מה קרה? אז לא היה, הרבה פעמים לא היה קלוס, זה לא התאחה, אבל לא אכפת היה לו. הוא רצה להאריך כמה שיותר מהר, ואז לשים פלטה ולהכניס שם בון גרפט. וזאת הייתה הפרוצדורה שלו. בידיים שלו זה הלך טוב, בידיים של כל אחד אחר, זה התאבט, זה, היו זיהומים, היו כל מיני בעיות. אבל האמת היא שהוא התחיל עם הקונספט שלזרז את ה... להפחית את זמן הקיבוע החיצוני. זה מה שהוא רוצה לעשות. לא, להפחית את זמן הקיבוע החיצוני. אז הקונספט היה טוב, אבל הצורה שהוא עשה את זה כנראה לא הייתה הכי טובה. ואחריו בא אחד איטלקי, דבסטיאני, ששוב פעם שיפר את הקיבוע החיצוני, מונולטרלית, ב-82, אבל עשה את כל הדבר הזה בצורה שעשו את זה ב-50 השנים הראשונים של המאה, שעשה את זה לאט לאט, הדרגדית. והיה לו רגנרציה של קלוס. אז היו, מה שמעניין בליטרטורה, זה איך שאנחנו שוכחים מהר מה שבא לפני כן. אז למדו 50-60 שנה על בון ריג'נריישן בצורה הדרגדית, לא עם הקיבוע החיצוני הכי טוב, די פרימיטיבי יחסית, אבל למדו את הפרינציפים. ופתאום בא גרמני אחד, שינה את כל הפרוצדורה, האמריקאים קפצו על זה, חלק מהאירופאים קפצו על זה, ושכחו מיד את כל מה שבא לפני כן. אז השאלה היא, ואז היו מ-1960 עד 1985-6, כשאני גמרתי את ההתמחות שלי, אני למדתי על השיטה של וגנר. הערכה הראשונה שאני עשיתי, ועשיתי איזה 10 כמתמחה, הייתה עם השיטה של וגנר. אני דווקא שמח שלמדתי את השיטה הזאת, וזה השפיע על המחשבות שלי, אבל זה גם הראה לי מה בא, וזה גרם לנו לשכוח לגמרי מה בא לפניכם. עכשיו נחזור אחורה לשנה 1951. אז בברית המועצות, האחד גבריל אברמוביץ' אליזרוב, ברור, יהודי, אפילו שלא, לא היה לו שום קשר ליהדות, אבל ההורים שלו היו מסביבת פולין, בלרוס, האזור הזה, רואים פה, התחיל שם, וכשהוא היה בסביבת 11, האבא היה ממקור קפקזי, הם עברו, אני חושב לגרוזיה או אזור הזה, והוא הלך לבית ספר פעם ראשונה, למד לקרוא בגיל 11. אבל אני חושב היה רועה צון. אחר כך נכנס בשנות ב-1941, בזמן המלחמה הוא התקבל לבית ספר לרפואה. איפה? בסינפרופל. עכשיו שזה מקום מאוד ידוע. הוא למד בסינפרופל, הבית ספר לרפואה שלו היה צריך לזוז 6 פעמים בזמן המלחמה. ואחר כך הוא עבר
לאזור של קורגן, קורגנסקי אובלסט, שזה מין פרובינציה שם בסיביר, במערב סיביר, והוא התחיל שם ב-Veterans Administration Hospital, ואחר כך עבר כמה פעמים, אבל הוא היה חירוג, האמת היא שהוא לא למד חירוגיה, הוא היה רופא, אף פעם לא התמחה בחירוגיה. אבל הוא ככה, בימים ההם, נכנסת לחירוגיה. הוא לא היה אורתופד. האמת היא שהקונספט של אורתופד עדיין התפתח בתקופה הזאת. רוב האורתופדים היו חירוגים כלליים. והוא התחיל לעבוד שם ב-Veterans Hospital, וכשהיה ב-Veterans Hospital, בא לו הרעיון של הקיבוע החיצוני. אם שמעתם סיפורים שהוא ראה פעם את הגלגל של אופניים וראה את איך אומרים את הספוקס, זה שטויות, זה סיפורים. אני שאלתי אותו על זה, הוא אומר שבא לו שאפשר לחבר ויירים וזה, והם היו מנותקים משאר העולם. אל תחשבו שהיה לו מין ספרייה גדולה שהוא עשה גוגל סרצ' ושחיפש, הנה, כנראה מה שהוא עשה הוא המציא. הוא היה מין בן אדם שיכל להמציא רעיונות, והתחיל לעשות דברים. וזה האזור שהוא גר. באמת היא שאבא שלי, שנולד גם בבלרוס, היה פולני, בזמן המלחמה ה-39, סטלין הביא את כל המשפחה שלו איזה 100 קילומטר מפה. ואבא שלי היה מספר לי סיפורים על הבתים שם. וכשאני הגעתי לאזור הזה, ראיתי את הבתים, זה כאילו שכבר ראיתי אותם. אני ידעתי מהסיפורים ומכמה תמונות איך זה נראה שם. זה סיפור אישי שנגע בי. אבל זה איפה שאליזרוב התחיל, אבל מה היה להם בזמן הזה? היה להם גבס, היה להם טרקשן, אוקיי? זה איך שטיפלו באנשים. והיו הרבה שברים, והיו הרבה דברים מהמלחמה, ועם זה הוא התחיל. וב-51 הוא הגיש פטנט ברוסיה, בברית המועצות, ועל המכשיר שלו. והמכשיר שלו בזמן ההוא היו לו רק 4 חורים. והחורים היו בשביל המוטות ולא בשביל הוויירים, הוויירים התחברו מבחוץ. וזה התפתח עד שזה הגיע שהיה קיבוע לכל חלק מהגוף. אבל זה התחיל בשנות ה-50 והתפתח. התפתח בשקט, בגלל שכל אחד בברית המועצות המציא את הקיבוע של עצמו. כל אחד היה לו את השם על קיבוע חיצוני, קיבוע פנימי, פרוטזות, הכל, אוקיי? ואליזרוב עבד שם בשקט. אפילו בהתחלה המציא לעשות דיסטרקשן של לוחית הצמיחה. אז שבר מינימל אינבייסיב, לו אנרגי. אבל באמת לא שמעו עליו עד 1964. אחרי שאחד בשם ולרי ברומן ברומא קיבל את הגולד מדל בשביל היי ג'מפינג. זה עדיין עשו היי ג'מפינג בצורה הזאת, לא הפוסברי פלופ שעושים כיום. והוא נכנס למין תאונת דרכים, שבר את הטיביה, טיפלו בו במוסקה, וקיבל זיהום, קיבל פסאודו-ארתרוזיס, ורצו לקטול לו את הרגל. והיה רופא אחד יהודי שם, גוליחובסקי, הוא אורתופד, הוא אמר לו בשקט, תשמע, אם אתה לא רוצה שיקטו לך את הרגל, תסתלק מפה, ותלך לסיביר, לקורגן, אל אחד בשם אליזרוב. והוא נסע אליו, ו... היו לו לפני זה איזה 20 ניתוחים, והנה הוא עם אליזרוב. אליזרוב טיפל בו, טיפל בזיהום, טיפל
קיבל התאחות של השוק, עריך לו גם את הרגל, יצא טוב, ועם זה אליזרוב נהפך להיות בן אדם מאוד ידוע בברית המועצות. עכשיו הוא טיפל גם בשוסטקוביץ', הקונדקטור המפורסם, הנה זה על ברומל, וב-1972, ובינתיים אנחנו לא שמענו על אליזרוב במערב, אוקיי? ידוע עליו בברית המועצות, אבל לא מחוץ לברית המועצות. וב-72 הסובייטים התחילו איזה מין פרופגנדה לפרסם את כל הדברים הטובים שלהם, ואחד מהדברים שהתחילו לפרסם זה את אליזרוב, פעם ראשונה. אז היה מין פרופגנדה בינלאומית, ומה שיצא מזה, איך אנחנו יודעים על זה, כמה דברים יצאו מזה שהם בכתב. אחד מהם זה, הנה, ב-Journal of American Pediatric Association ב-73, וגם שנה לפני זה ב-Journal of Nursing בארצות הברית, היו מאמרים על הקוסם מקורגן, ואיך שהדברים שהוא עושה זה ממש קסם, היו מין סיפורים כאלו. זה לא עליו, אבל זה נשמע לאנשים שזה לא יכול להיות. ונוסף לזה, ברצינות, משהו טוב שיצא מברית המועצות, זה אי אפשר, זה לא יכול להיות, נכון? שהם הם, הם, הם יותר קדמים משאנחנו? אז אף אחד לא הקשיב לשטויות האלו. אפילו שזה הוציא, יצא בשני מאמרים בארצות הברית, אף אחד לא הקשיב לזה, חוץ מ... פרופסור מונטיצ'לי ברומא, ושאלו אותו, הרוסים אומרים שהם יכולים להעריך 15 סנטימטר. הוא אמר, אצלנו אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אבל יש לנו ניסיון עם הערכה, בגלל שהאיטלקים התחילו עם כל זה. אז הוא התעניין בזה, והוא שלח את הבחור הזה, הוא היה צעיר כשהוא שלח אותו, רנטו ספינלי לרוסיה. ספינלי למד רוסית, נסע לשם, קיבל סטופנדיה, נסע לשם ב-1980. לקח לו כמה שנים לקבל ויזה, והדוד שלו היה חבר של המפלגת הקומוניסטית, אז הוא קיבל ויזה, נסע לשם. ומה הסובייטים הם מאוד מאוד ידועים להראות לך מה שהם עושים, אבל כמה דורות אחורה. לא מראים לך את הדברים החדשים. והוא כבר חקר את הליטרטורה שלהם, והוא התחיל לעשות כבר ניסיונות של פייסיאל דיסטרקשן, ערכה דרך לוחית הצמיחה. כשהוא הגיע לקורגן, הוא רואה שהם לא עושים את זה יותר. זו השיטה שלהם שלפני 20 שנה, עכשיו הם חותכים את העצם, עושים את הרגנרציה הזאת. הרגנרציה הזאת שראינו כבר, שעשו באירופה ובארצות הברית ב-50 השנים הראשונים של 20th century. והוא פרסם מאמר על זה, וזו הפעם הראשונה שאני שמעתי על הדבר הזה. 83. והוא התחיל לעשות את העבודה הזאת, אבל לצערו ולצערנו, הוא לא נתן שום קרדיט לאליזרוב. זה שלהם. הוא המציא את זה, ולא לא אפילו שמו את הרפרנס של אליזרוב, שום דבר. אז בינתיים במערב לא שמענו על זה, אפילו שהוא היה שם. אני, ההתמחות שלי הייתה בין 1980 ו-85. ויצא ספר ב-83, מאחד מהגדולים של ארצות הברית בקיבוע חיצוני, ותראו מה שהוא כותב. הוא ידע על אליזרוב. בספר של... זה ספר על קיבוע חיצוני, הוא כותב, While the Eliezerov design provides an academic curiosity for potential innovators, it would not
appear to be of interest for Western surgeons. זה לא מעניין לנו. With its complex connectors, it requires highly skilled engineers for erection and adjustment. אז הוא אומר, זה ממש לא פרקטי, אין לזה שום שימוש. זה איך שחשבנו על אליזרוב ב-83. אני שמעתי על אליזרוב פעם ראשונה ב-83. זה למה שזה דווקא מעניין, בגלל שזה באמת מראה מה חשבו ובאמת ידעו על זה. יצא מאמר ב-75 ב-JBJS שעל וולקוב אוגניסיין אפרטוס, שזה מין אליזרוב, ואף אחד לא שם לב לזה, ב-75, זה פרסמו ב-JBJS, ב-Journal Bone and Joint Surgery. עכשיו, בינתיים, באזורים אחרים של העולם, של הסובייטים, כמו קובה, אפילו שמו מכשיר אליזרוב על הבולים שלהם. אז בשלהם זה היה די מעניין ודי שימושי. הרבה אנשים אומרים שאני הייתי הצפון אמריקאי הראשון לעשות את אליזרוב, האמת היא שלא. אם אנחנו כוללים את קובה בצפון אמריקה, הם התחילו ב-77. אז איך אנחנו למדנו אליזרוב? והאמת היא שהסיפור איך למדנו אליזרוב הוא סיפור מעניין, ניקח כמה דקות לדבר עליו. אז אנחנו למדנו על אליזרוב לא בגלל שום סיפור רפואי. למדנו עליו בגלל אנתרופולוגי תור היירדל. אולי אתם שמעתם עליו. הוא עשה את הקונטיקי אקספדישן, הוא עשה את הרא 1, רא 2 וטייגרס אקספדישן. הוא רצה להוכיח שהמצרים יכלו להגיע למקסיקו, וזה למה שיש להם פירמידות שם, ושהייתה תרבות דומה, ושהם עברו לשם בסירות האלו. אז זה הרא 2 אקספדישן. וברא 2 ורא 1 אקספדישן, היה איטלקי, קארלו מארי, היה רוסי, יורי סנקביץ', והיה אמריקאי נורמן בייקר, שאני מכיר אותו. והם טיילו לצד השני של אוקיינוס, הנה הרא 2, רא 1 אקספדישן. מה הקשר לזה? בטיולים האלו, האיטלקי הזה דיבר עם הרוסי. ולמה, מה החשיבות של זה? הנה, הטיול האחרון שלהם זה היה סביב הרב הסעודית וזה. וזה האיטלקי וזה האמריקאי. ויש פה רוסי, אני לא רואה מאיפה הוא. הוא עומד פה, עם הצהוב. יכול להיות, זה סנקביץ'. ומה החשיבות? האיטלקי הזה יש לו שבר ברגל, וזה לא התאחה. הוא שנים, משנות ה-60, ב-68 שבר את הרגל, והוא הלך על כל האקספדישנס הזה עם רגל שבורה שלא התאחה, עם זיהום. ובטיול האחרון, הרוסי אמר לו, תראה, יש לנו בחור בברית המועצות, בקורגן, הוא יכול לתקן הכל בעצמות. תבוא אלינו. אז הוא נסע לאליזרוב ב-1980, במקרה, באותו זמן שהאיטלקי רנטו ספינלי היה שם ללמוד, ואליזרוב טיפל בו, אתם רואים את הזיהום ואת השבר ואת האיקווינוס שיש לו, ואליזרוב טיפל בו, הנה הצילום מחדר הניתוח, זה ספיינל אנסטיזיה ועם תוספת של ניקוטין. וזה אמיתי. כשאני הייתי בברית המועצות, אליזרוב לא יכל להפסיק לעשן, אבל הוא עשה את זה בצורה סטרילית, זה חשוב. והנה המיטות שלהם, והוא יצא מהבית חולים עם הקיבור החיצוני, ויצא לו טוב. והאיטלקי הזה דיבר עם החברים שלו באיטליה. עכשיו, תבינו דבר אחד, אליזרוב עד הזמן הזה לא יצא מברית המועצות. אחד מהטיולים הראשונים זה 1981,
זה באיסט ג'רמני. וקיבלתי את הצילום הזה, הנה אליזרוב חתם, 1981. אבל גם ב-1981 התחיל לטייל, והזמינו אותו לאיטליה. אוקיי? והנה קרלו מרי, החבר הכי טוב שלו והשכן שלו, הוא אורתופד. שגם ניתח אותו וגם לא הצליח לסדר לו את הרגל. והם גרו בלקו איטליה. ליד קומו. והם הזמינו אותו לדבר בכנס שלהם על זיהומים. עם זיהומים אורתופדיים, אז זה מתאים. בדיוק דיברת על זה. והחבר'ה האלו מצפון איטליה הזמינו אותו. והוא בא פעם ראשונה למערב, ביוני, רואים פה את התאריך, 12-13-14-1981. וזאת הייתה מהפכה. הוא יראה להם את מה שהוא עשה. עכשיו תבינו, ספינלי בינתיים ברומא כבר עושה את הניתוחים האלו, לא אומר שהוא למד את זה מליזרוב, ואומר שהוא ימציא את זה בעצמו. פתאום מליזרוב מגיע לאיטליה, מראה אותו דברים, ושספינלי, הוא אומר, ספינלי היה אצלי. והם, האיטלקים נסו לאלי ליזרוף, זה בדירה שלו, זה קרלו מרי, זה השכן שלו, דוקטור וילה, זה כל המורים שלי, אני למדתי איתם. והם ב-82 אפילו עשו מין איגוד מיוחד של limb lengthening, שקוראים לזה עכשיו הסמי, והתחילו לפתח קורסים על זה, וב-82 היה הקורס הראשון במערב אירופה, באיטליה, על אליליזרוב. ומי היה הספונסר? לא חברה רפואית, חברה של רעיתים. CSNRB זה חברה של רעיתים. וטוב, נקצר את זה, אליליזרוב לא הגיע לצפון אמריקה, זה הגיע, לקח עוד זמן. אני שמעתי על זה ב-83, נסעתי לשם ב-85, התחלתי גם לעשות מחקר על המכשיר שלו, ובאתי ללקו, הייתי שם חצי שנה, נסעתי גם לברית המועצות ב-86, והבחור הצעיר הזה זה אני, וזה לא הטבח, זה אליזרוב, הם לובשים את הכובעים האלו. למדת רוסית? מה? למדת רוסית? למדתי איטלקית, למדתי רוסית, עד היום אני משתמש בשתי השפות האלו, והיה לי ראש יותר צעיר משעכשיו, וספקתי את כל זה נוסף לשיטה של אליזרוב, והתחלנו להשתמש בשיטה הזאת. והאמת היא, אחד מהאנשים שעזר הרבה, זה היה ה-CEO של Richard's Medical, שזה עכשיו Smith & Nephew, ואני פניתי אליו, והוא עזר עם הספונסרשיפ של כל זה, והם נכנסו והם הם, הם לקחו את המכשיר הזה, והפיצו את המכשיר הזה, והתחלנו, פיתחנו את האיגוד הסמי בארצות הברית, ואני מסיים. וזאת הבת של אליזרוב שעכשיו בארצות הברית, זאת אחד מהאנשים שהמחקר שם, התחילו קורסים בברית המועצות, להביא כירוגים מכל העולם לברית המועצות, ואז נגמר ברית המועצות והתחיל ברוסיה, וזה היה הרבה יותר פתוח. אבל האמת היא שאנחנו התחלנו ללמוד את זה בברית המועצות, עם כל ההגבלות, עם כל הבעיות שהיו, וזה היה מאוד מעניין. וזה אחד מהצילומים מ-interchange שלנו. הנה זה דוקטור גרין, זה דוקטור סמצ'קוב, שהוא עכשיו בארצות הברית, היה רוסי, דוקטור צ'רקשן, וזה דוקטור פפר, לשתייה. וזה, היינו, מה שמעניין, הבחור הזה, שמו אולג גורבצ'וב. 87, אולג גורבצ'וב היה מתרגם. אני עבדתי בטורונטו אז. קיבלנו טלפון למשרד שם אליזרוב רצה לדבר איתי, אבל מי שצלצל, שדיבר אנגלית, זה היה גורבצ'וב.
ו-87, תארו לעצמכם, המשרד מקבל טלפון ממיסטר גורבצ'וב בשל דרור פיילי. אז רצו למצוא אותי, שגורבצ'וב מצלצל לבית חולים בשלי. אני ידעתי מי זה גורבצ'וב אז. אני עניתי, דיברתי איתו ברוסית, אפילו שדבר אנגלית, עשיתי את זה בכוונה. ולשאר השבוע לא אמרתי לאף אחד, שהאמת היא שזה לא הגורבצ'וב שהם חושבים שצלצל לבית חולים. ואליזאוף, הנה אנחנו בדירה שלו, ואחר כך הוא בבולטימור, איפה שהייתי, אוכל סרטנים, קשרים. והנה, עשינו את האיגוד של הסאמי נורת אמריקה, עכשיו יש הסאמי אינטרנשיונל, וזה האינסטיטוט שלו של 1,000 מיטות בקורגן שעדיין קיים. הוא נפטר ב-92, סביבת גיל 71-2, והוא היה הסנסי שלי, הוא היה המורה שלי. לא היה בן אדם קל, הוא בא מהערה הזאת הסובייטית, והיה קשה מאוד ללמוד ממנו, האמת היא, קשה מאוד. אבל תראו, הוא היה מורה שלי, אני סוחב אותו על הגב שלי תמיד. זה כשהוא בא לבקר אותי בבולטימור ב-88, אחריו בא הסטודנט שלו שהיה שפצוב, אבל באמת אחרי שפצוב זה עבר לאורתופדיה כללית, כולל אליזאוף. אז האמת היא שהערה שלהם נגמרה, אבל הם פתחו את הראש שלנו לכל מיני דברים, ואפילו שהוא לא המציא את הערכה. בלעדיו הוא חקר את כל הפרינציפים, הוא הכניס את את הביולוגיה, את ה-basic science, כל זה הוא היה הראשון באמת לעשות את זה. והאמת היא, אנחנו קוראים את זה על שמו, והוא מקבל הכי הרבה קרדיט בשל כל המהפכה הזאת של ערכת כפיים, אליזאוף. עכשיו אנחנו עושים הרבה דברים אחרים עם קיבוע פנימי, מסמרים שאפשר להעריך אותם וכולי. אבל האמת היא שזה הכל באמת התחיל מהפכה הזאת עם העבודה שלו על הבסיס כנראה של איזה 50 שנה של עבודה של לפניו באירופה ובארצות הברית. אז זאת ההיסטוריה הקצרה, ארוכה, של ערכת כפיים. אני מצטער שזה קצת יותר מדי זמן דיברתי, אבל זה די מעניין איך שכל הקשר לדברים היסטוריים לא קשורים לרפואה נכנסו לדבר הזה. וזה סיפור מעניין בגלל שזה זמן שהעולם היה מחולק לקומוניסטים ולא קומוניסטים וכל זה, ושום דבר טוב לא יכול לבוא מברית המועצות וכו'. אז אתם בארץ, אני חושב, מבינים קצת יותר טוב על זה, בגלל שיש לכם פה הרבה רוסים שהם יודעים טוב את הסיפור הזה, והרבה מהם היו אפילו בקורגן. אז עם זה אני מסיים, אני אשמח להישאר לענות בשאלות, אבל אני יודע שצריכים להתחיל את היום.